מדינת ישראל תקיים שוויון זכויות חברתי ומדיני גמור לכל אזרחיה, בלי הבדל דת, גזע ומין. חוק זכויות התלמיד. רשות חינוך מקומית, מוסד חינוך או אדם הפועל מטעמם לא יפלו תלמיד מטעמים עדתיים, מטעמים של רקע חברתי-כלכלי או מטעמים של השקפה פוליטית, בין של הילד ובין של הוריו. חוק שוויון ההזדמנויות בעבודה. לא יפלה מעביד בין עובדיו או בין דורשי העבודה מחמת מינם, נטייתם המינית, מעמדם האישי, היותם הורים, גילם, גזעם, דתם, לאומיותם, ארץ מוצאם או מכל טעם אחר היוצא מאלה. מדינת ישראל אינה מדינה גזענית לכאורה.